לא מבינה מה קרה. נכנסתי לבניין, ואחרי שאני נכנס בדלת של הבניין, ואני קורא למעלית, אני שומע דפיקה מאחוריי בדלת של הבניין. ואני פותח את הדלת, ואז נכנסת האישה הזאת, הימנית בתמונה, עורך דין חיה מנה, והיא רצה לרשות עיריית רמת גן. אז היא אומרת לי, אתה גר כאן? ואני אומר לה, כן. והיא נכנסה עם עוד מישהו שהוא גם בפלייר הזה. ואז אני אומר, טוב, נעלה איתך. אני כזה בסדר. אז אנחנו נכנסים למעלית, ואז אם המעלית אומרת לי, אני רצה לרשות עיריית רמת גן, ואנחנו עובדים על התחדשות העיר, ואנחנו בעד צעירים, וכל מיני דברים כאלה. ובינתיים היא נותנת לי את הפלייר הזה שצילמתי. ואני רואה שבפלייר בשורה הראשונה, יש מישהי שקוראים לה רייצ'ל גרין. אז אני אומר לה, אחרי שהיא מסיימת לדבר, אני אומר לה, תשמעי, את רצה עם רייצ'ל גרין, אז אני חייב להצביע לך. ואז היא מסתכלת עליי ואומרת, אתה מכיר את רייצ'ל? ואני אומר לה, כאילו מחברים. והיא חשבה שאני מכיר אותה דרך חברים שלי. אז היא אמרה לי, אה וואו, דרך חברים, בוא נצלם לתמונה. אז אני עומד איתה בכניסה לבית שלנו, ואנחנו עושים סלפי לשלוח לרייצ'ל גרין.